אז שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לעוד סרטון של הערוץ מיינקראפט גיימינג TV. ובסרטון הזה אני אראה לכם איך להשתמש בסטים, הכל כולל הכל, טוב אולי לא כולל הכל, אני אעשה אחרי זה גם איך להוריד סטים ומה זה סטים וזה. אז בקיצור, סטים זה אתר, זה כאילו לא אתר, מורידים את זה מהאינטרנט, יש זה גם באינטרנט, אבל אז אי אפשר להוריד כלום. אז מורידים את זה, ואז ברגע שמורידים את זה, אז מה שמקבלים זה, דבר ראשון צריך לעשות רג'יסטר עם האימייל שלכם והכל. אז אתם נכנסים, כשאתם נכנסים לזה בפעם הראשונה, אתם מקבלים את הדף הזה. יכול להיות שזה יהיה בשתי חלקים. אז בקיצור, גם מי שרוצה עכשיו, יש מבצע ענקי, מבצע פשוט ענקי, על כמעט כל המשחקים בסטים. על כמעט כל המשחקים בסטים. יש מבצע על ספור, יש מבצע על זה, אתם יודעים, על כל המשחקים פה כמעט יש. בעצם על כל המשחקים יש מבצע. כל המשחקים בסטים יש מבצע, אז כדאי לכם למהר ולהוריד את הסטים. ובקיצור, זה מה שאתם מקבלים. ואז פה, אם אתם רוצים משחקים חינמים, אתם הולכים לגיימס, או לגיימס שאתם הולכים ואז free to play, או פה, free to play, אתם נכנסים לאחד מהם. ואז יש לכם פה מלא משחקים חינמים. משחק שאני ממליץ עליו זה, שזה משחק free to play. אני ממליץ גם על Warframe, אני ממליץ מאוד. זה עוד משחק שאני מאוד ממליץ. אני ממליץ על הרבה משחקים, אני ממליץ גם זה. אני ממליץ, זה משחק חדש וכיף מאוד. אפשר להיפגש בו והכל. אז בקיצור, ככה. ואז יש פה כל מיני דברים. אקטיון, אינדי, אתם יודעים הכל. כל סוגי המשחקים. זה משחק שאני גם מאוד ממליץ עליו, גריס מוד. גם זה אסאסינס קריד, מי שמכיר את המשחק. אני מאוד ממליץ עליו. אני ממליץ גם על ספור. משחק כיפי. אני אעשה אולי גם מדריך איך להוריד אותו בלי כסף. אז בינתיים אל תקנו אותו. זה ספור. זה משחק אבולוציה. טוב, אז בקיצור, עכשיו אני אראה לכם. ברגע שהורדתם משחק ואתם רוצים להגיע אליו, אז פה יש לכם את הליברי, אתם הולכים לגיימס, ואז יש לכם את כל המשחקים שאי פעם הורדתם. יש לי את איירמט, ואתם יודעים, זה גם משחק שאני ממליץ עליו. אני אשים לכמה משחקים כאילו את השם שלהם שתוכלו להוריד. זה משחק שאני די ממליץ להוריד. הוא לא הרבה זיכרון, בכלל לא הרבה זיכרון, ואפשר להיפגש בו, וזה משחק מאוד כיפי, אז שווה להוריד אותו. גם יש את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה. בקיצור מלא משחקים. ואז פה זה כל מיני, פורומים וכאלה. גם פה, ואפשר גם, תראו, בפרופיל אפשר לשים תמונת פרופיל. אז אתם יודעים, אפשר לשנות את הפרופיל והכל. ראשון, אני לא ממש בטוח מה זה. פה זה החברים שיש לכם. לי אין חברים כרגע. ופה זה הקבוצות. אז אם אתם רוצים ליצור קבוצה, אתם הולכים לפה. ואז אתם בוחרים את השם של הקבוצה ואת כל הדברים האלה. אבל אם אתם רוצים להיכנס לקבוצה, שקבוצה שאני ממליץ עליה זה הקבוצה הזאתי. ואז אתם עושים חיפוש, אתם לוחצים על זו הקבוצה. אתם נכנסים, ואז אתם עושים join group. ואם אתם רוצים להזמין חבר, אתם הולכים
או אתם יכולים לחפש בפרנדס, כמו שהראיתי קודם, או שאתם יכולים להיכנס אל אחד האנשים בחבורה, ואז לעשות פה add friend. הנה. ושלחתי לו בקשת חברות. ועכשיו, אם אתם רוצים, ועכשיו גם, עכשיו שתדעו לכם, יש גם, יש פה די הרבה דברים, נגיד סטורי. כאילו לסטורי אתם הולכים אם אתם רוצים. אתם יודעים, להוריד דברים, לקנות דברים. לליברי. לליברי אתם הולכים, אם אתם רוצים להשתמש בדברים שלכם יש, ולבדוק עליהם דברים. וזה. בקומונטי, אני לא בטוח מבטאים את זה, זה כל הפורומים על כל המשחקים פה. ופה זה הפרופיל שלכם. זה הפרופיל. ואז יש את זה שזה השדרוג של הסטים למי שמשתמש בו, נראה לי דרך הפלייסטיישן, אני לא בטוח, נראה לי. רגע. וזה השם, להשתמש. ויש לי קליקים מגניבים. זה ה-Warframe. וזה עוד משחק שאני מאוד אבל מאוד ממליץ עליו. אצלו יש לו ערוץ יוטיוב שבו הוא עשה, שבו הוא שחק במשחק הזה, ובסוף המשחק נגמר. זה משחק די מרגש, בסוף הוא די עצוב יוצא. כן, בעם להוריד אותו, היה לו עולה כסף. טוב, אז פה יש כל מיני דברים. פה זה אם אתם רוצים לחזור. פה זה השדרוג, פה זה להגדיל את זה למסך מלא, אני על מסך מלא כבר. זה כל מיני דואר ודברים ששלחו לכם, וזה אתם יודעים. פה פרנדס. הוא עדיין לא יישאר לי. טוב, אז כן. ועוד דבר, אם אתם רוצים לדעת מי משחק עכשיו במשהו, שנגיד טובוף או דוד, קוראים לו דוד, הוא עכשיו משחק במשחק הזה. אם מישהו בירוק, זה אומר שהוא משחק במשהו. הם בקונטר סטרייק, טים פורטרס, קונטר סטרייק, גוט סימולטור, ואתם יודעים, טרריה, אז אתם יודעים, כל אלה. ואם אתם רוצים לדעת מי לא משחק, אבל הוא כן כאילו בתוך האתר של זה, אז הוא יהיה בכחול, הוא היה כזה בכחול. מי שבירוק זה אומר שהוא נמצא בתוך משחק, ומי שבאפור זה אומר שהוא בכלל לא בשום דבר, הוא אפילו לא באתר. טוב, אז מקווה שנהניתם מהסרטון. אם תצטרכו תוכלו לפנות אליי דרך התגובות, אז לייק וסובסקרייב, ומקווה שנהניתם מהסרטון, ונתראה בפרק הבא של מיינקראפט גיימינג TVIL.